אין פזמון, תרקדו. איך שהוא יוצא מהמקלחת, אני רוקדת, הוא שובר לי עוד צלחת. איי ככה זה יביר הצהריים, אז נשמה שלי תסגור את המים. בטח נגמרו לו כבר המים, הוא בוכה דמעות, אני עושה לחיים. למה אתה צועק לי ככה? שחרר מהמקלחת. יש לי קו אדום כמו כל גברת. נו ממי, כבר גמרת את הכנרת. למה אתה עושה לה ככה? תראה איך היא נראית כפרה. אל תתחכם, אתה